חיים, אתה איתנו? או, אני איתך כל הזמן, אני כבר שעה איתך. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים. אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. והנושא הוא עסקת החטופים. היות ואתה חפץ לדבר, אז דבר. אני באמת רוצה לדבר, ותראה, יש... הייתי אומר, הקול הכי בולט של המשפחות החטופים זה עינב צנגאוקר. אם אני עיוותתי, באמת לוויית הלוויות, מנהלת מאבק נחוש כדי להחזיר את בנה מתן ואת כל שאר המשפחות. ואני אומר לה, עינב, בתחילו ורחימו. מאבק שאת מנהלת, היא תחזיר, אם תצא העסקה, היא תחזיר 20 חטופים בחיים, כ-10, 12 לא בחיים, ואני אומר לך, זהו, הבן שלך לא יחזור, כי העסקה היום, כפי שהיא קיימת, אם היא תתקיים, היא הרעה מכל העולמות, מכיוון שאנחנו, ובלי לפרט יותר מדי, אנחנו בשלב הראשון נותנים כמעט הכל, למה כמעט הכל, לחמאס, ומקבלים רק חלק מהחטופים. אין שום סיכוי בעולם, ותאמין לי, אני מדבר עם אנשים לא מעטים, גם בתוך הצבא וגם מחוץ לו, ואומרים, אתה צודק, יש סיכוי גדול שזה לא יקרה. ומי מאמר? יישארו בידי החמאס כ-40 חיים, ועוד 50 כנראה גופות. וגם אותם צריך להחזיר. הם לא יחזרו, הם יהיו גילת שליטים. אין שום סיכוי שהם יחזרו. איך אני יודע? כי החמאס אומר, על השלב השני, הוא בכלל לא רוצה לקבוע מועד. ואם הוא יקבע מועד, הוא יהיה, לכאורה 42 יום, הוא יהיה יותר. אז יגידו, טוב, 60 יום, 80 יום. אחרי 80 יום שיהיה שקט, אנחנו לא נחדש את הלחימה, גם מטעמים פנימיים, יהיה שקט בצפון, שקט בדרום, וגם מטעמים בינלאומיים. לא יקרה. וזה דבר נורא. ולכן אני בוכה ומיילל, והולך לכל מי שמוכן לשמוע אותי, כמו איזה משולח, ואני בא ומנסה לשכנע, ואומר, רבותיי, תעשו דבר אחד. אין שלבים. כולם תמורת הפסקת המלחמה. כי זה מה שהעסקה אומרת, דה פקטו. נגיד, כן, אנחנו מפסיקים את המלחמה, אבל אם כשכולם חוזרים עכשיו, החיים והמתים, ומתן חוזר גם, ואם החמאס לא מסכים לזה, סימן שאני צודק עוד יותר, כי אין לו סיבה, תחזיר את כולם, תקבל את הכל, תקבל את מה שאתה רוצה, אבל אם הוא לא מחזיר, סימן שהוא לא רוצה להחזיר, ובשלב אנחנו ניתן לו הכל ולא נקבל את החטופים, זאת תהיה טראומה נוראה, ואני אומר מכל בחינה שהיא, מוסרית, צבאית, ביטחונית, אפילו פוליטית, אפילו ובזאת, ביבי. אני ובזאת. אומר, אני רק אגיד משהו, אפילו בחינת נתניהו, אם העסקה הזאת תצא, הוא יהיה בצרות, כי לא כולם חזרו וישימו אותו. אם היא לא תצא, את כבר רואה איזה קמפיין יש שהוא מטרפד. לעומת זאת, זה לוז-לוז מבחינתו. ואם הוא מציע את מה שאני מציע עכשיו, הוא בא למשפחות החטופים, אומר, אני קיבלתי את מה שאתם אומרים, אין בעיה, אתם רוצים כולם, הנה, אני מוכן להפסיק את המלחמה תמורת כולם, ואם החמאס מסכים, כולם חוזרים, בסדר? יש לנו באמת אפוריה, יש הרבה חושבים שזה ניצחון, ננקק את הפצעים ונחשוב על הזדמנות אחרת לחסל את החמאס. אבל אם הוא מתנגד, אז אתם צריכים לתמוך בראש הממשלה, בכל מה שהוא יעשה בעתיד, כי הוא היה 100% איתכם, תהיו, 100% איתו, בכל בחינה זה נכון,
אבל אני תחינתי זו, אני פורס בפניך, בפני כל מי שמוכן לשמוע אותי, ואנשים כבר נדים בראשם אליי, אני מרגיל לך, אומרים מה קרה לו, כל היום בלבלת, אותו ניגון, בסדר, הבנו, אבל זה לא עובד, כן עובד. אוקיי. נתניהו, אתה נוסע לוושינגטון, תגיד לנשיא ביידן, עדיין הנשיא, אני רוצה את העסקה הזאת, לא את העסקה השנייה. אני מקווה ש... איך אני אגיד? יש פעם אני אומר, אוקיי, אני לא אגיע לגן עדן לצערי, כי עשיתי כנראה כמה חטאים, אבל יהיה לי הרבה טיעונים להקלה בעונש. אבל אני שמה. רוצה שיהיה לי הקלה בעונש. חיים, שמע, היות ואני כן מתכוון להגיע לשם, והיות ואני כן מכיר כמה... רגע, חיים, שתקתי כמו דג בחייך, תלמד מני. והיות ואני כן יודע כמה, על כמה מחטאיך, אז אני אהיה מליץ היושר שלך, וישלחו אותי לגרור אותך ולעלות אותך למעלה. אז אל תהיה פסימי באשר לעתידך. בסדר? זה דבר אחד. אני לא ידעתי שזאת תוכנית שלך, אם עכשיו אני הרבה יותר רגוע. זו הייתה המטרה. חיים, בוא נהיה רגע רציני סביב הנושא המאוד רציני, ואתה שמת את זה באופן הכי נוקב, יותר נוקב מאשר לפני שבועיים, שמת את זה מולי. אני לא יודע אם אתה יודע, אבל אני בתום השידור הקודם אמרתי שאתה צודק בעניין הזה, ואני הולך איתך לגמרי בעניין הזה. בסדר? אני חושב שאתם צריכים לנהל קמפיין כזה. ערוץ טוב. יכול להיות. יש רגע שתנהל קמפיין, תדבר עם ענת, היא קובעת הכל אצלכם, אז אני מבקש לדבר עם ענת. אז אני מודיע לך שמי שקובע עכשיו... הוא הגיע, הוא לא היה קודם, עכשיו הוא פה, הוא בשידור, טל ברקאי, ושהוא שומע אותך היטב, יכול להיות שזה מה שאנחנו נעשה. ואני רק רוצה לומר לך משפט אחד, אני גם רואה מבחינת תקשורתית ציבורית, נניח שהיה בא ראש הממשלה, אדון בנימין נתניהו, והיה אומר, רבותיי, אני רוצה להחזיר אותם, אני כותב לו נאום, אתה יודע שכתבתי כמה, ואני רק רוצה דבר אחד, כולם בבת אחת. יש עוד פן אחד שאתה לא הזכרת אותו, הוא לא כל כך, אבל הוא חשוב מאוד. מה יאמרו אלה שנשארים מאחור אחרי ש-19, 20 או 25 יגיעו, אחרים לא הגיעו? הקמפיין יימשך, הקמפיין יימשך, זה נורא. זהו, זה זהו. נורא, הקמפיין יימשך, חיים, וגם כן יגיד, רמון, לא החמאס, אנחנו אשמים. חיים חמון, זה, אני זה, מסכים, זה, מסכים, זה גם מסכים עם ההנחה האחרונה שלך, תודה רבה לך. תודה רבה לך, ובעיקר תודה רבה לצופים. וגם אלה שלא הסכימו איתי, אני מודה להם שצפו ושמעו. תודה לחיים רמון. לאלה שהסכימו אותי, הסכימו איתי, וביניהם גם אתה, ידידי, אלעזר שטרום. ביי חיים, להתראות בסיבוב הבא. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.